תלמידי קורס מורים לנהיגה במכללות השונות ברחבי ישראל, מורים לנהיגה פעילים, מנהלים מקצועיים, בעלי בקשות לתוספת סוג בהוראת נהיגה ובוחני רישוי לנהיגה, שלום לכולכם. לאחר כ-20 שנות עיסוקי כמרצה במקצועות התחבורה במכללות השונות, הנני שמח לבשר לכם שהוצאתי לאור ערכת לימוד מלאה לטובת כל המשתמשים במקצועות התחבורה בהוראת הנהיגה. הערכה כוללת את הנושאים של מקצועות הליבה לפי תוכנית הלימודים שקבע אותם משרד הכלכלה והתעשייה. הספר הראשון שאותו פותחים בקורסים של מורים לנהיגה זהו ספר של דיני תעבורה ונהלי רישוי. בספר הזה כתובים כל התקנות הרלוונטיות לקורס הזה בצורה ידידותית למשתמש, עם תרשימים ובהסבר של התקנות. הספר השני הוא ספר של נהיגה נכונה, זהו הנושא השני בשלב קורס מורים לנהיגה. בספר הזה אנחנו נמצא מספר סוגיות בנהיגה נכונה, שאלות, הצעות לפתרון. הספר השלישי החשוב, בנושא החשוב בקורס מורים לנהיגה, זהו הספר של המתודיקה להוראת הנהיגה. ספר של כ-400 עמודים, שכולל בפנים את כל 52 משימות הלימוד, כמובן בצבע, תקנות תעבורה רלוונטיות לכל המשימות. הספר הוא ידידותי, מלווה בתרשימים, מלווה בהסברים, ובסוף הספר יש לנו גם שאלות והצעות לפתרונות. כמובן שקבצים של שאלות שלאורך השנים באנו וכתבנו הצעות לפתרונות כפי שמבקשים בבחינה. להזכיר לכם שהמבחנים במקצועות הליבה ציונם 70 מינימום. בהגיענו לשלב המעשי, הוצאתי גם את הקלסר הקטן הזה, קלסר כרטיסיות. הקלסר הזה כולל סיכום למעשה של המשימות, של ה-52 משימות בכרטיס התלמיד. בקלסר הזה נוכל להיעזר לפני תחילת המבחן, בעיון של כ-3 עד 5 דקות, משמש לנו כעזר רב להצלחה בבחינה המעשית. ובסופו של דבר גם קלסר אמצעי המחשה, כ-70 עמודים של אמצעי המחשה שהם מובנים אל מול המשימות שאנחנו לומדים בשלב העיוני. אני בטוח שהערכה הזאת תהיה מועילה לכם ותעזור לכם להצליח ולהשיג את הדבר המיוחל, רישיון הוראת הנהיגה, וגם לכם המשתמשים במורים לנהיגה פעילים, החומר הזה מהווה כעזר.